תראו, אנדרואיד, עזובו רגע את הבחינות האידיאולוגיות, שאחר כך נראה לי שנקיים פה איזה דיון באדיבות אחר ומאחורה, יש בזה גם הרבה דברים שהם חרה, אוקיי? בהרבה מובנים, לא הכל מושלם. יש דברים שלא עובדים, יש דברים שבעליל היו שגיאות והם שינו אותם בגרסאות אחרות. הסביבת פיתוח הנפלאה שאני הולך לתאר את הדברים הטובים הגרסה הראשונה שלה לפעמים קורסת, יכול להיות שזה אפילו יקרה כאן. אל תבינו אותי לרגע שמההתלהבות שלי, אני חושב שהכל מושלם, אני לא. אני חושב שאתה יודע, שאתם יודעים, בקטע של האם מה שקיים הוא ב-80% טוב, או ב-20% טוב, או ב-50% טוב, אז אני חושב שהם מעבר ל-80% טוב. אז אני סולח להם על הדפיקויות הקטנות והדברים שלא עובדים, ועל הדברים שמי לעזאזל חשב על זה, בגלל שאני חושב שבגדול מה שהם עשו יפה. ואני לא יודע, אני לא זוכר כרגע דברים, אבל מדי פעם אנחנו נתקל בכל מיני, אני מניח, יצוצו לי כל מיני דברים שאני אגיד, זה אחד מהנקודות היותר מצחינות פה. אז אני אגיד כמה מילים, עד עכשיו זה היה ככה השקפים על, אתה יודע, הניסיונות שלי עם אנדרואיד ולשחק עם זה וכו'. אחד הדברים שאני מוצא נורא, נורא נחמד זה שבניגוד לאייפון ופלטפורמות אחרות, הפלטפורמה פתוחה דייה, בסדר? לא נכנס פה לכמה זה פתוח ומה זה פתוח. בשביל באמת לנסות לעשות כל מיני אפליקציות למעניינות, כל אחד לפתח אפליקציה, יש, גוגל מספקת סביבת פיתוח מאוד מאוד נוחה, שמורכבת גם מה-SDK שלהם, שמכיל בעצם את כל הטולצ'יין, פלאגין לאקליפס, שזה סביבת פיתוח אופן סורסית, ואמולטור אינטגרטית בפנים, כך שאתם יכולים לפתח ולדבק והכל גם בלי שיש לכם דיווייס, ואם יש דיווייס בצורה די שקופה, דרך USB פשוט מתחבר ואפשר לדבק את זה לדיווייס. אז בתוך סביבת פיתוח, היא סביבה באמת מאוד מאוד נוחה, אם למרות שיש בה איזשהו גליץ' שפחות בגרסה הראשונה שאני עובד בה, הגרסה השנייה אני עוד לא הצלחתי לגרום לה לעבוד, אם כבר דיברנו על הנקודות האלה. אבל זה מספיק טוב בשביל לכתוב כמה אפליקציות. ואני ניסיתי לשחק עם זה, אוקיי? עשיתי כל מיני אפליקציות חמודות. הדבר הראשון שעשיתי, אגב, לא היה בכלל אפליקציה, אלא הטלפון הזה, כמו שהוא מגיע, מגיע עם תמיכה מאוד מאוד סבירה ויפה בכל העניין הזה של BD ו-Right to Left וכו'. אבל הפונט שמגיע עליו, יש לו פונט אחד שלקח שנתיים למאסטר פונט, נדמה לי שכל למאסטר פונט, אני לא בטוח, לפתח אותו במיוחד בשביל גוגל, והוא גם כן משוחרר תחת רישיון אפאצ'י וכולי, הוא לא מגיע עם קרקטר סט לעברית ולערבית ולא כמה שפות, למרות שכל התשתית תומכת בכל העניין הזה של BD. ואני כמובן רציתי להשתמש בעברית בטלפון, אז זה באמת המקום זה מספיק אופן סורס שפשוט יכולתי, וזה מה שעשיתי, לקחתי את הפונטים, פתחתי את הקובץ של הפונט, לקחתי גליפים עבריים מאיזשהו פונט אחר פתוח שנקרא דז'ה וו, עשיתי קאט ופייסט פחות או יותר, והטענתי את זה לטלפון, ווואלה, הוא תומך בעברית, אפילו כתבתי איזה מדריך בבלוג שלי, מישהו ראה איך לעשות את זה, ואני חושב שהרבה אנשים עושים את זה, זה די נחמד, וזה פתר את כל העניין של התצוגה של לראות עברית. בעניין שלה לכתוב בעברית, אז בדור הראשון, באנדרואיד 1.0 ו-1.1, אז היה איזשהו פתרון לא מאוד מאוד מספק, שהייתה איזשהו אפליקציה שמישהו אחר כתב, איזשהו ישראלי, אני לא זוכר את השם של הבן אדם, אבל החברה זה SHSH או משהו כזה, שמתעסקים באפליקציה לסלולר, אז כתוב איזשהו אפליקציה שפותחת איזשהו קיבורד, מאפשר לך לכתוב בעברית, לעשות cut and paste לכל אפליקציה אחרת, וזה עובד. באנדרואיד 1.5, שיצא ממש בימים האחרונים, ממש הוסיפו את העניין הזה של תמיכה קיבורדים וירטואליים. הקיבורד הווירטואלי שמספקים פה הוא רק אנגלית, אבל הפריימוורק רוחבה, כך שכל אחד יכול לכתוב איזשהו קיבורד וירטואלי משלו, וטרנסלייטורים לקיבורד החומרה שקיים. כן, לא, אני אראה את הפלטפורמה, הוא בא עם קיבורד, לפחות הטלפון המסוים הזה, זה מאוד מאוד נוח דרך אגב, אבל לא הייתה פה תמיכה עניינתית בעברית, אבל מה שהם הוסיפו זה היכולת להוסיף לזה את הדבר הזה, באמת, יש פה מישהו, איזשהו אפילו בחדר הזה, הנה הוא כאן, תגיד שלום, שכתב איזשהו וירטואל קיבורד, הוא אגב עובד לא רע, למרות שיש לי כמה באג ריפורט שאני חייב לך, אז הוא עובד לא רע, ועכשיו זה מספיק טוב. מה? אוקיי, בכלל, I'm not worthy, כל הכבוד. אני חשבתי שאני צריך לכתוב את זה לבד, כל כך שמחתי שמישהו עשה את זה, כי מה זה אין לי זמן. אז זה עובד מספיק טוב שעכשיו בעצם מכל אפליקציה, פשוט נכנס לווירטואל קיבורד, אני מבין שבגרסה האחרונה ביותר יש גם מוטה פיזיקל, ואני כותב בעברית וזה די first class citizen מבחינת הטלפון. הדברים הבאים שעשיתי שמעבר לאוקיי, התמיכה הזאת בעברית ששוב, אני רק שיניתי את הפונטים, אנשים אחרים כתבו את היכולת לכתוב ממש, כתבתי כל מיני אפליקציות, אוקיי? רציתי להראות אחת מהן פה, אבל מאחר שאין לנו אינטרנט קונקטיביטי, זה קצת יהיה מסובך, אולי אני אראה את זה בהזדמנות אחרת, או אשלח לינק מי שרוצה. כתבתי איזושהי אפליקציה שניצלה את האקסלומטר שיש בטלפון. אקסלומטר זה בעצם הרכיב חומרה הזה שמאפשר לטלפון לדעת כמה כוחות G, תאוצה, מופעלים בכל כיוון, אז הוא יכול לדעת, נגיד, אם אני הופך את הדבר הזה, נגיד, מלמטה למעלה, לא יודע אם רואים את זה ממש, אני אנסה לפתוח פה משהו שיראה את זה. יש לי עכשיו שיחת טלפון.
מה? ההום לא עובד, אני חושב שבכוונה, דיברתי איתם, אבל... אתה חושב את זה וקטורי גם? זוויתי והכל? מה זאת אומרת? הוא נותן לך ממש באיזה זווית יש איזה תאוצה וכו'. אז המטרה של זה בסך הכל שאני אוכל לעשות ככה, ואז הוא עושה כזה ירפול ואופ, הוא שינה את התצוגה. לא יודע אם קלטתם את זה. אבל היופי זה שהחומרה הזמינה להרבה יותר מזה. אז אני כתבתי איזושהי אפליקציה שמשתמשת ב-GPS ובאקסלומטר, בשביל שאני יכול לנהוג עם הדבר הזה ברכב, והוא מקליט בכל נקודת זמן נתונה את הכוחות G שעובדים על, על הטלפון ואת המיקום שלו, ומעדכן איזשהו אתר דרך החיבור GSM, ובעצם אני נכנס לאתר ואני רואה איזשהו גוגל מאפ כזה עם כל הנקודות שעברתי, ובכל אחד מהם גרף של איזה תאוצה הייתי באותו רגע. למה זה שימושי? אין לי מושג, אבל זה נראה נורא נורא מגניב, רציתי להראות את זה, אבל איכשהו אין לי חיבור. אני כן אראה, אבל משהו... הצעדים כבר? מה? יש, קיים. מישהו פיתח, לא אני, אבל קיים. כל מה שאתם רוצים יש, כאילו. זה מגיע לרמה של, חבל שלא התקנתי את זה, אבל יש איזה משחק שמישהו כתב, משחק הכי מפגר בעולם בערך, שהוא מראה לך כזה לייטסייבר על המסך, וכשאתה עושה ככה, אז הוא עושה את הקולות האלה. שחקתי איזה שעות, זה מגניב, זה מגניב. אני מכיר אגב מישהו שהוא גם פיזיקאי בהכשרתו, וכנראה גם באופיו, שרצה לבדוק אם באמת האקסלומטר באמת עובד, אז הוא עושה כל מיני ניסויים. נגיד, לקח את הטלפון והפעיל את התוכנה הזאת שלי של האקסלומטר שמדווחת את הנתונים להשרת, פשוט עזב אותו, והוא רץ לגרף לראות אם באמת יש אפס תאוצה בנפילה. הוא עשה את זה, כן? יש לו מספיק כסף בשביל להתעסק בדברים כאלה, אבל...